ובזכות אורית יצא טוב, בדיוק 23 שנה. טוב, הלכתי לבקר באוהל משפחה, כי שם עשו אותי. אז הכל פה מתחבר ביחד. אתה זוכר לו? זהו, ניסיתי לברר אם זה היה באוהל או היה אחרי זה, איפה נולדתי, אבל כבר לא זוכרים להגיד לי. זה כנראה חסוי. אני אדבר קצת על התקופה שלי בהתחלה של הגיוס בצבא, ואחר כך ניתן קצת רקע על הטייסת, על עבודת הטייסת, ואחרי זה נגיע למבצע עצמו שהתנהל בעיראק בצילום H3, שאפשר לראות אותו פה בקטן. זה ישראל פה, כמו שאתם רואים. פה יש מפה יותר מפורטת של ישראל. וירדן, המזרח לנו, עם הגבול שלה, ערב הסעודית דרומית לזה, ואנחנו הלכנו דרך ערב הסעודית לצלם בעיראק בציר ה-H. אז זה בעיקרון הייתה המשימה, אחר כך נגיע ונספר יותר. אבל רציתי להתחיל עם הגיוס שלי, עם קורס טייס, קצת רקע על הטייסת, ואחר כך נגיע למבצע עצמו. יום לפני הגיוס באו אליי ההורים שלי, אז ישנו, כבר לא זוכר איפה, אם עדיין בבית ילדים או באיזה מגורי נעורים, וקיבלתי תדריך מאבא שלי לקראת הגיוס. תדריך רציני ומפורט, שכלל 3 מילים. עכשיו זה רציני. ככה הוא תדרך אותי לצבא, אמר לי עכשיו זה רציני, לא יודע אם הוא זוכר, אבל אני זוכר את זה מצוין והזכרתי בזה כמה פעמים, גם הקראתי לו את זה באיזשהו אירוע, כי עד אז עשיתי שטויות, שיחקתי כדוריד, למדתי קצת, ועכשיו זה רציני, אז לקחתי את זה ברצינות.